בוקר טוב, אני רוצה היום, היום זאת הרצאה מאוד מיוחדת בשבילי, אני חייבת להגיד, שאני, מה שנקרא, כמו כולנו, עוברת שבוע לא קל, כמו שאנחנו יודעים, בעיקרון זה שבוע שאנחנו ממש בין השמשות, בין יום הזיכרון לשואה ולגבורה, בין יום הזיכרון לילדים שלנו שאיבדנו אותם במלחמות שלנו, והשבוע שלי בנו כבד. אני לא חושבת שיש אחד מאיתנו שלא מכיר מישהו שחווה שכול ואבל בכלל, אבל בטח במדינה שלנו עם כל האירועים שאנחנו עוברים. ואני חשבתי שאני רוצה להקדיש את ההרצאה הזאת לכל מי שבכל זאת איבד בן משפחה. כי אני אפילו לא יודעת איך אמהות קמות בבוקר אחרי זה. אני לא יודעת איך אבות נפשיים ממשיכים לתפקד. אני לא יודעת איך אחים ואחיות מכילים את החלל הכבד הזה, הגדול הזה ש... אני חושבת שאמר על זה, נדמה לי יוסי שריב בזמנו, אמר שהכאב לא מתכהה, הוא רק עובר טרנספורמציה. ואני רוצה להזכיר לכולנו את המילים המופלאות של תרצה אתר, שהיא אומרת שלפעמים לא הדמעות מעידות על כאב, אלא המראה כולו, הים שנסוג וכן הלאה. ואיך בכל אירוע או סתם בבוקר שגרתי יש את את הזיכרון הכל כך חי של הילד שהולך נכנס עם ברגליים יחפות ומוציא את החלב ושותה ישר מהקרטון, כן, או משאיר את הבגדים המלוכלכים או כל הדברים הקטנים שירגיזו אותנו וכמה אנחנו מתגעגעים אליהם עכשיו, דווקא לרגעים הקטנים, היומיומיים, שהם בסופו של דבר, אני חושבת, החוליות שבונות את הפסיפס של הקולאז' של החיים המשותפים שלנו עם אהובי ליבנו. אז מה שחשוב לי להגיד, אני חושבת, זה שלמרות שנראה שכולנו רצים כל הזמן, ונראה שאולי אנחנו לא זוכרים, אז אני לא חושבת שזה נכון, מצטערת שאני קצת אמוציונלית, וכל האנשים ששיחים לשאת יום יום את הכאב הנוראי הזה, וכל האימהות שהילדים שלהם בצבא, וסביבי יש לא מעט כאלה, כי אני בגיל הזה, והלילות ללא שינה, והוא צלצל או לא צלצל או מה שלמה, ואם הכל בסדר, וגם הבנות, היום גם הבנות שלנו לוחמות, אז שתדעו שאנחנו איתכם, גם אם אנחנו עצבנים בפקקים, וגם אם אנחנו לא תמיד מדברים יפה כשאנחנו עומדים בתור, אנחנו לא שוכחים. אז זהו. אז חשבתי, ממש סליחה, חשבתי את ההרצאה הזאת צריך לתת לכם, ואני רוצה לדבר במיוחד דווקא במקרה הנוכחי על הדור הבא, כי אני חושבת שהדור כרגע שגדל ועומד לקבל את המושכות הוא דור מאוד מיוחד, והתקווה הגדולה שלי, התפילה הגדולה שלי, זה שנמצא פתרונות יותר טובים, ושלעולם, אם אני אצטרך בעוד עשור לתת הרצאה, בתקופה הזאת אני אוכל להגיד שאנחנו באמת באמצע של שינוי גדול בהקשרים הללו, וזהו. אז בואו נצלול לתוך ההרצאה, ואז אני גם אוכל להפסיק להיות כל כך אמוציונלית אולי, ואני פשוט אכנס כרגע לתוך ההרצאה. זהו. אז אני רק רוצה לוודא שהגדרות התצוגה בסדר, והכל בסדר. אופס, רגע, שנייה. אני רוצה לוודא שאתם רואים בסדר, וזהו, אני מתחילה. אוקיי. טוב, אז אני רוצה לדבר היום על בני דור הזד, ואני חושבת שזה באמת הדור שבאמת יפתיע אותנו. זה דור שהוא בפירוש משבש, הוא משנה, הוא בוודאות לא מנמנם, אם מישהו חושב שהוא מנמנם. ואני רוצה לרגע אחד להזכיר לנו בעצם איך נראים הדורות שלנו. ואני רוצה, ולא במקרה, לדבר לרגע אחד על הדור השקט.
מה שנקרא, אני נותנת ספוילר, אוקיי? אתם זוכרים, אקדח במערכה הראשונה, יורה במערכה השלישית, אז זה המקרה. אז אני רוצה לדבר על בני הדור השקט. ובני הדור השקט זה אלה שנולדו למעשה בין שתי המלחמות. אין לי מושג איך ההרגשה להיוולד בין שתי מלחמות כאלה, ואיך זה לעבור שתי מלחמות כאלה. ובעצם זה היום, זה הדור שדרך אגב בנה את העולם אחרי מלחמת העולם השנייה. ומי שיצא לו לשמוע את ההרצאות שלי לגבי מה שנקרא התמה של עולם חדש אמיץ נולד, אני מרחיבה ומדברת על זה שלמעשה אנחנו בין לבין בדיוק כמו אחרי מלחמת העולם השנייה. ובעצם אז בעצם כל התמות נעלמו, התבוגגו יותר נכון או התנפצו, ובעצם היה צריך לבנות את העולם מחדש. זה הדור השקט, אוקיי? הם עשו את העבודה הקשה הזאת, לא קוראים להם במקרה הדור השקט, לא במקרה קוראים להם הדור השקט, הם פשוט נסעו בעול ועשו מה שצריך. ובני דור הזה, את חבר'ה, זה אלה שנולדו אחרי 1996, זאת אומרת, מה שנקרא, לא כל כך מזמן, הם במקרה, הם מה שנקרא, המבוגרים שבהם הם היום בני 20, וזה בערך הקבוצת גיל שכרגע מעניינת אותנו, והם למעשה כרגע נכנסים אל תוך החיים כרגע, ולוקחים, מתחילים לאט לאט לפרוס מקום של כבוד בכל התחומים ובמרחב הציבורי ולא רק בו, גם מרחב המקצועי וכן הלאה, אני ארחיב על זה תכף בהמשך. ואני רוצה, דבר ראשון, לדבר על כמה דברים מאוד מעניינים לפחות בעיניי לגבי הדור הזה. הם חושבים שכולנו שווים וכולנו ראויים, זאת התפיסה שלהם. הם באמת מאמינים שזה בסדר שיש לך זהות מינית שהיא גמישה, כשאנחנו כבר יודעים דרך אגב מתוך הספרות המחקרית שלמעשה זה שאנחנו חיים בתקופה האחרונה או יותר נכון לפני כן בכמה מאות שנים האחרונות עם תפיסה מאוד בינארית שאתה או גבר או אישה מסתבר מה שנקרא שזה לא מדויק. אני רוצה להזכיר לכולנו שאנחנו נולדים למעשה סוף די אנחנו נכנסים כשאנחנו עוברים אנחנו בפירוש עם מוח נשי כולנו ורק באיזשהו שלב חלקנו מקבלים מה שנקרא, את מה שנדרש כדי להפוך למוח גברי, אבל אנחנו כבר מתחילים להבין שזה הרבה הרבה יותר גמיש, אני לא אכנס לנושא הזה, אבל יש לנו כבר הרבה תיאוריות מאוד מעניינות בכלל לגבי הנושא הזה, אבל הם פשוט מבחינתם זה בסדר, וזה בסדר להגיע למשל לקבוצות מיקוד, הייתי צריכה להנחות קבוצות מיקוד אפילו כבר לפני 4 שנים בשביל איזשהו פרויקט חברתי בניו יורק, וכשנכנסתי ביקשה ממני אישה שהזמינה את הפרויקט, אמרת, שימי לב רק בבקשה, שכשאת מתחילה את הקבוצה, תשאלי איך את רוצה שיפנו אליהם בתור he, she, or it, or they. אז בבקשה, או them. אז ככה שככה, מה שנקרא, היו לי כל מיני אלטרנטיבות, היה מאוד מעניין לנהל את זה, ואף אחד לא התרגש מזה. סובלנות. סובלנות היא בפירוש דבר מאוד מאוד משמעותי, תחת ההבנה שמה שנקרא, אני לא יודע באמת מי אתה, ואני לא יודע מה אתה עובר, ואני מעדיף להתייחס אליך מתוך הכבוד המרבי, כדי לוודא שאני לא אפגע בך. אוקיי? ובפירוש, במידה רבה הם חושבים שההגשמה העצמית שלהם תהיה הזזה של מערכות, ושינוי חברתי משמעותי, אני תכף ארחיב על זה, אבל אני צריך רק שתדעו שהנושא של כולנו שווים, כולנו רואים, מאוד מאוד משמעותי. אוקיי? אם אנחנו מסתכלים על הנושא של הצורך להתייחס לגברים ונשים באופן שווה, אני לא ארחיב כרגע על מה שקורה אצלנו במרחב הציבורי, העובדה מה שנקרא שלטרנסג'נדרים צריכים להיות מה שנקרא זכויות כמו אנשים רגילים וכן הלאה, לא רגילים, סליחה, שונים או מה שהיום מוגדר נורמטיבי, הפלות וכן הלאה, ניסויים, ישראל קצת פחות במקומות פחות טובים, אבל עדיין אנחנו רואים שזה הכיוון, אוקיי? זה הכיוון, ובפירוש זה תפיסות שהן לא בהכרח היו לפני 20, 30, 40 ו-50 שנה. אני רוצה להזכיר לנו שלפני 150 שנה, מה שנקרא, אנשים שחורים לא הוגדרו בכלל מה שנקרא כבני אדם. אני רוצה להזכיר לנו כמובן מה שקרה לנו בשואה. ואני רוצה לדבר, דיברתי על זה כבר בעבר, ואני חושבת שזה כל כך מרתק וכל כך מרגש, שבעצם אני חושבת שכדאי לשים את זה עוד פעם על השולחן. ואני רוצה להזכיר לכולנו שליוונים יש 6 מילים למילה אהבה. 6 מילים למילה אהבה. ואני חושבת שמה שאנחנו יכולים לראות, שזה דור שיאמץ את המילים הללו כמעט בכל מובן שהוא, ואני רוצה לדבר במיוחד על האגפה of love or love for everyone. ואני חושבת שזה דור שבניגוד לדורות קודמים, אני חושבת למעט שנות ה-60 בארצות הברית, שלמעשה חושב שזאת צריכה להיות תמה מרכזית.
עכשיו זו תופעה גלובלית, אני חושבת שהיא גם קיימת בארץ, אבל חשוב לדעת שהיא תצבור תאוצה. אותי באופן אישי זה מאוד מאוד משמח, כי אני רוצה להזכיר לכולנו, כמו שאומרת טיפני ורה, המורה הנפלאה שלי, כולנו, 99% מהקוד הגנטי של כולנו הוא זהה לחלוטין. אנחנו שונים אחד מהשני, גם אלה שאנחנו אוהבים, גם אלה שאנחנו שונאים, באחוז אחד בלבד מהקוד הגנטי שלנו. אני חושבת שזה בשורה מאוד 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 משמחת למי ששוכח את זה. אז אני יודעת שכבר שמעתם אותי אומרת את זה, אבל אני חושבת שזה כל כך חשוב, אז אני חוזרת על זה. ודבר נוסף שאני רוצה לדבר עליו, זה בעצם על המונח של הוואנס, שאנחנו נראה אותו יותר ויותר מקבל מרכזיות בחיים של הדור הנוכחי. ומה המשמעות? מסתבר שכאשר אנחנו מרגישים רחוקים, מבודדים, מנוכרים ומנותקים מן האחרים, הסבירות שלנו לסבול מקושי רגשי, מתחושת בדידות עמוקה, מדיכאון, היא כל כך גדולה שההערכה היא שבדידות היום, ההשלכה שלה יכולה לקצר, נדמה לי, או 14 או 17 שנים מחיינו, ומעבר לכך היא מגבילה לעישון, לעישון כבד, נדמה לי שלפחות קופסת סיגריה אחת ביום. ומה שאנחנו רואים זה שככל שאתה מרגיש תחושה יותר חזקה של שייכות, מה שנקרא, כנראה שהסבירות שאתה לא תחווה את הדברים האלה היא הרבה יותר גדולה. הדור הזה, זאת אחת התובנות שלו, זאת אומרת, זה משהו שמניע אותו. ואני חושבת שמתחילים כרגע להיוולד כל מיני פרמטרים שעוסקים בזה, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל אני אומר שבאנגליה כרגע יש שר חדש, שר שתפקידו לטפל בנושא הבדידות, ואני חושבת שהדור הזה זה דור שלא מאמין יותר בתפיסה של האינדיבידואליזם הצרוף. הוא דוחה ובצדק את התפיסה של הגאון שיושב שם על איזשהו הר, ומה שנקרא, הוא זה שבונה את, את העתיד לבד. אנחנו יודעים שזה לא נכון, דיברתי על זה לא מעט, ואני חושבת שאנחנו נראה יותר ויותר את הכוונה, את ההתכווננות לזה. אחד הדברים, דרך אגב, אני רוצה לספר לכם, אני מקווה שבקרוב אני יהיה לי זמן לדבר איתנו על הסמים הפסיכודליים שעושים כרגע דיטור וחוזרים למרכז הבמה, אבל אתמול בערב שמעתי שיחה של מייקל פולן, שאני ממליצה לכולם להכיר אותו ולקרוא את הספר שלו, והוא מדבר על זה שבדרך כלל אחת הדברים המשמעותיים בשימוש בסמים הללו, זה למעשה לפתור בעיות של דיכאון קליני, כי בעצם עושים דיזוב של הסלף, במובן לא השלילי, אלא במובן של מה שנקרא שחרור מהפחד מקרבה. זה דור שזאת תהיה תמה מרכזית בחייו. ואם אנחנו הולכים לעבוד עם הדור הזה, אנחנו צריכים לדעת את זה. אני רוצה להתקדם ולדבר על עוד מאפיין שבעיניי הוא מאוד מאוד משמעותי. הוא דור שמחובר לחלומות, אבל זה חלומות מאוד ריאליסטיים, והוא לא מחכה לאף אחד שיעשה בשבילו את השינוי. אז אני כמובן, אני מעריכה שכולם מכירים את גרטה, שקוראת, חוזרת וקוראת לנו להאזין למדע, ולהבין שיש לנו משבר על אקלימי אדיר, ושאנחנו כרגע מה שנקרא, פשוט שנה אחרי שנה, מעקרים את הסביבה המזינה שבה אנחנו חיים, והיא מכוונת אותנו להתחיל להתמקד בהחלמה של כדור הארץ, ויחד עם זה בהחלמה שלנו. אנחנו לא יכולים להמשיך, מה שנקרא, להתייחס אל הטבע כאל משאב, אלא כאל שותף, שאנחנו צריכים לטפח ולתמוך בו, כדי לאפשר לנו. אנחנו דיברנו על זה הרבה מאוד, כאשר דיברנו, מה שנקרא, על to be a good ancestor, זה אחד הדברים הכי משמעותיים. אנחנו נדבר על זה בהמשך, כי אני רוצה לדבר על כמה דברים חדשים של קרלוטה פרז, ואני רוצה לדבר על מה שנקרא, גם על לא בייגל, תכף אני אזכר, לא חשוב, תכף אני אזכר, לא תיאוריה שעוסקת בנושא של איך אנחנו צריכים להערך לעתיד, הכל כבר מוכן, אני מקווה שבשבועיים שלושה קוראים אנחנו נתעסק עם זה, על עוד מודלים שמתעסקים באיך אנחנו עוברים בעיקרון למה שנקרא, לעולם ירוק יותר וכל המשמעויות של זה, ואני רוצה להזכיר לכולנו את מלאלה, יוספזי, שמה שנקרא, ילדה אמיצה שהחליטה שללמוד זה הדבר הכי חשוב,
ואנחנו יודעים את כל התהליך שהיא עברה, ולשמחתנו היא ניצלה בחיים, ניצלה, זה פשוט לא יתואר, ובאמת היא חושבת שאין שום דבר יותר מאשר לאפשר לאנשים, מה שנקרא, ללמוד. ואלה אנשים, נערות צעירות, שימו לב, שמובילות תנועה גלובלית, ויש את ג'ז ג'נסינס, שזה בעצם בחור, שמה שנקרא, החליט שהוא אישה, וככה הוא נראה כרגע, ויש את הדר קאסו, שאתם יודעות אם אתם מכירים אותה, היא מדהימה, אני הכרתי אותה כשהגעתי לתת אישי הרצאה בצבא, ראיתי ילדונת צעירה יפה, שאלתי אותה מה את עושה לה, היא אומרת לי, אני, למה את כל כך היפה? אז היא אומרת לי, כי אני עובדת כל הלילה, אמרת למה את מיצרית? היא אומרת לי, לא, אני מנהלת עמותה. והיא איבדה את אביה בגיל מאוד צעיר, וכשהיא הסתכלה ימין ושמאלה וביקשה עזרה, היא לא מצאה אף אחד, והקימה בעצם עמותה של לבנת חמניות, בניגוד לכל הדעה הרווחת הזה, בניגוד לכל מה שהמבוגרים אמרו לה, והיא בנתה מודל שבו למעשה לבד, הייתה אז ילדונת לפני צבא, תיכוניסטית, והיא בנתה מודל שבו כל ילד, שחס וחלילה איבד את אחד מהוריו, מקבל אח בוגר שעבר את אותה חוויה בדיוק, ותומך בו בתהליך ההתבגרות שלו. לעמותה קוראת חמניות, כל עזרה, אני לא עסוקה בדרך כלל בלקדם דברים, אבל זה באמת מטרה כל כך ראויה, אז מי שרוצה אפשר ליצור קשר עם הדס, מה שנקרא בחמניות. ובקיצור, מבינים שזה שלהם, העולם הוא שלהם, אף אחד לא יעשה את זה בשבילם, והם צריכים לעשות את זה, אז הם פשוט קמים ועושים את זה, שימו לב. ואם אנחנו מסתכלים על מה הגורמים שמעוררים את תקווה לגבי העתיד, זה באמת כל ההתקדמות הטכנולוגית, שזה כמובן העולם שבו אני בעיקר חיה, וההבנה שככל שיהיו יותר אנשים משכילים. זאת אומרת, תראו מה קורה עם הדור הזה. הוא לא מחפש אנשים שיהיו פחות ממנו. הוא לא מחפש, המודל של zero sum game, לי יהיה מה שנקרא יותר, אז לך יהיה פחות, לא עובד אצלה. אוקיי? יותר אנשים, יותר תקשורת, אוקיי? יותר ערכים שמקדמים שיתוף פעולה, כבוד הדדי, שלווה אצלם, פחות תחרותיות, אוקיי? התפשטות הדמוקרטיה, תראו מה מעורר אותם, תראו מה הם מאחלים לעצמם. אני לא זוכרת הרבה דורות בעבר שזה היה, והם מפחדים מטרור ומקונפליקטים, הם חושבים שאנחנו צריכים להיות מה שנקרא יותר חכמים. עכשיו קונפליקטים, חבר'ה, קונפליקטים זה חלק מדרך הטבע. זה לא, לא, תמיד יהיו קונפליקטים בכל מקום, בין בני זוג, בתוך משפחה, ביישוב, במדינה וכן הלאה. הסוגיה זה לא אם יש לנו קונפליקטים. השאלה היא איך אנחנו פותרים אותם. ובני הדור הזה, באים ואומרים, אנחנו לא רוצים להמשיך לפתור את זה בדרכים הישנות שלכם. אנחנו לא רוצים להרוס את הסביבה, את כדור הארץ היקר שלנו, ואנחנו גם לא רוצים להרוג אנשים, לפגוע בהם, לגרום להם לטראומה, לבעיות נפשיות ופיזיות, כדי לפתור בעיה שאולי ניתן לפתור אותה בדרך אחרת. דאגה להשכלה של ילדים. אוקיי? פערים גדלים בין עשירים ועניים. שינוי אקלימי. זה דור שמסתכל מסביבו. זה דור שלא חושב שהוא מרכז העולם. האני, אני, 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 שמילטון פרידמן כל כך התביע, כן? בתרבות של היפיז בשנות ה-80, אנחנו רואים את זה לשמחתי, הולך ונעלם. הם מאמינים שהם צריכים לתרום לחברה. תסתכלו, אנחנו במקום הזה יותר טוב משאר העולם, וזה מאוד מאוד משמח אותי, העולם מה-OECD, הכוונה שלי. אני רוצה להראות לכם, רק ממש בקצרה, סרט קצר שמראה מה קורה אצלנו בהקשרים הללו. סמסונג בחרו בי להיות אחד מה-20 צעירים הכי משפיעים, הרגשתי בצורה מדהימה, כי באמת הרגשתי שנוקחים פה עשייה של נערים, ונוקחים פה עשייה שלי, ובאמת מוכירים תודה. כשמישהו אומר לי, את עושה משהו מצוין, אז זה נותן לי דחיפה לעשות יותר ויותר ויותר. בגיל 12 חליתי בדלקת מפרקים כרונית, הייתי פשוטה שנה שלמה, והתחלתי ללמוד מהבית לתכנת, פיתחנו מכשיר לוי ששולט בכל המכשירים בבית, המטרה היא לעזור לאותם אנשים להתגבר על קשיי היום. לפני בערך 5 שנים, אבא שלי נהרג תאונת עבודה, גיליתי שלעזור, כי הוא נותן לי הרבה בחזרה, בטיול בתמיצה שלי עשיתי לאפריקה, עם בית יתומים, מתנדב, וככה זה התחיל. ילד שפונה אלינו לקבל אח בוגר, או אחות בוגרת,
מה שנקרא, שהילד ירגיש שיש לו משפחה שנייה. אני חושב שזה שמביאים הישגים ועומדים על פודיומים בחו"ל, ושומעים את התקווה, משפיע על המדינה, אז אני חושב שזה הרבה כבוד. אוקיי. אז בואו נראה איך החבר'ה הצעירים האלה עובדים. הם מתחילים עם קבוצות קטנות, ומשום שמה שנקרא, הם נדעו לתוך העולם הטכנולוגי, אני תכף ארחיב על זה, הם יודעים איך בסופו של דבר לקחת את הקבוצה הקטנה, להפוך אותה לנטוורק, ומשם לבנות תנועה. ואנחנו נראה יותר ויותר, מה שנקרא שינוי חברתי שצומח מלמטה. Okay, ואנחנו ראינו לא מעט יוזמות בקורונה של החבר הצעירים המופלאים האלה, שעושים דברים שאנחנו בזמנו לא תיארנו לעצמנו, וגם אם עשינו את זה בסקיילים מאוד קטנים, כי מה היה לנו? היה לנו את הצופים, יכולנו לתלות שלטים על פינות רחוב, יכולנו אולי להגיע לרדיו, הם לא מחכים לאף אחד, הם מתחילים עם קבוצה קטנה, הופכים את זה לרשת, והופכים את זה אחר כך לתנועה חברתית. עכשיו, מה עוד קורה איתם? הם סופר משפחתיים. אוקיי? אפשר להגיד עליהם שהם מתבגרים לאט בהרבה מאוד מובנים, אבל בעיניי הנקודה של המשפחתיות, במובן העמוק של להבין שמאיפה אתה בא ולאן אתה שייך, היא מאוד משמעותית עבורם, בעיניי זה יפהפה. אני רוצה להראות לכם מי, כשמדובר על הערכים האישיים, כמה ההורים הם קריטיים עבורם. תראו מה זה. זאת אומרת, זה לא דור שמורד. זה דור שמסתכל אלינו ההורים ואומר תלמדו אותנו, אוקיי? זה אומר שיש לנו אחריות מאוד כבדה על מה אנחנו מביאים להם אל העולם, מה אנחנו מספרים להם, מה אנחנו אומרים להם לגבי התפקיד שלהם בעולם, מה אנחנו אומרים להם לאן הם צריכים להגיע, מה קורה כאשר הם נופלים, איך הם צריכים לקום. זאת האחריות שלנו, אוקיי? אני רוצה להגיד שהם יותר חרדתיים, כי הם נולדו לתוך עולם של מאבק, הם יודעים את זה. בארצות הברית למשל ידוע כרגע שבני הדור הזה כנראה לא יגיעו אף פעם לרמת ההכנסה שהיה לדור שלפניהם וגם לדור שלפניכם, ולכן הם פחות נוטי סיכונים במובן השלילי, סיכון הוא אף פעם לא רק שלילי או לא רק חיובי, אבל בכל זאת הם פחות נוטים לקחת סיכון למען הסיכון, הם מוכנים לקחת סיכון שיש סיבה מאוד מאוד טובה. מה שמאוד מעניין, הם לא מעוניינים להיות עשירים. התפיסה של כסף אצלם היא שונה, ושל מה משמעותי בחיים היא שונה, הם רוצים להיות יציבים ושתהיה להם יכולת להתנהל בצורה נאותה, אבל הם לא כל כך מבינים את הקונספט של הרבה כסף בבנק, אם זה לא משרת אותם. אני רוצה לציין, אני רוצה להזכיר לנו שזה גם הדור שיותר ויותר יעבור מבעלות למה שנקרא לנגישות. זה דור שכנראה כבר לא ינהג ברכב, אוקיי? כי להזכירנו, אם היום עולה לנו 3.7 דולר למייל, כאשר יהיו רכבים ורכב פרטי עולה לנו 0.7 למייל, אז זה מה שנקרא מונית אוטונומית, תעלה לנו כרגע 0.3 מייל למייל, והם לא יצטרכו את זה, אוקיי? זה דרך אגב אוכלוסייה שלא בהכרח תבין את הסוגיה של למה אני צריך להיות בעל בית ל-100% לדירה. ואנחנו נראה מודלים חדשים שהם מתפתחים כתוצאה מהשינוי החברתי, כי זה בסדר שיש לי רק 20%, אבל אני יכול לגור בו כמה שאני רוצה, לאורך איזושהי תקופה שאני רוצה. אוקיי? זה דור שמה שנקרא, לא חושב שצריך לקנות בגד ולזרוק אותו אחרי עונה. זאת אומרת, לדעתי, כל למשל תעשיית האופנה עומדת בפני שינוי דרמטי, הם יצטרכו להגדיר מחדש מה זה. כי הסיפור הזה של פעם בשלושה חודשים, לכו להחליף, ומה שבקרה, ותזעמו את כדור הארץ, כמו שאנחנו יודעים, זאת תעשייה שעושה הרבה נזק בהקשר הזה, הולך להשתנות. זאת אומרת, הם גם יציבו בפני כל אחת מהתעשיות השונות, דרישות סף בכל מה שקושר לנושא הקיימות. ואם לא, הם פשוט לא יקנו את המוצרים שלהם. ואני חושבת שהחברות העסקיות עוד לא ערוכות לזה. הן לא מבינות את המשמעות של הדבר הזה. מאוד חשובה להם אוטונומיה. הם רוצים להרגיש מה שנקרא שהם יכולים לשנות העולם, והם רוצים, וזה יש כאן את המורכבות שרוצים פגיעות ורצון לשינוי, ומצד שני גם איזושהי יציבות פיננסית. הדבר הטוב במקרה שלנו כרגע שיש להם הורים, שמה שנקרא צברו מספיק כדי לאפשר להם גם את הדבר הזה. בגלל זה אחת הסיבות שאנחנו רואים אותם פחות עוזבים את הבית, אבל זה לא בגלל שהם לא, משום שהם פוחדים בהקשר הזה, אני חושב שמשום שפשוט המשפחה היא כל כך משמעותית עבורם. הם רואים את עצמם כחלק משמעותי, ומה שקורה במשפחה הוא הכי חשוב עבורם.
הם מאוד ריאליסטיים, הם מאוד מעשיים, הם מתבוננים לרחוק, והם יזמים בהגדרה. ומה זה אומר? זה אומר שהם מבינים שהם יהיו תמיד בבית עמוד, והם יצטרכו תמיד לבנות את עצמם מחדש. אוקיי? הם מוכנים לקחת אחריות בהקשר הזה. מבחינתם לימודים זה אמצעי ולא מטרה, ולכן הבחינה כרגע של מה שהמוסדות, מה שנקרא האוניברסיטאים וההשכלה האקדמית או אל-תיכונית, המדדים שלהם הם שונים לחלוטין. זה לאו דווקא יהיה פרסטיג'ה, אלא באמת האם זה נותן לי תשובות. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל השנה, השנתיים, יש ירידה בדרישה כבר גם ל-Ivy League בארצות הברית בשנים האחרונות, זה הגיע לסיד, דרך אגב, עוד לפני הקורונה ב-2019, הייתה ירידה, אם אני לא טועה, פעם ראשונה בהיסטוריה של הרווארד, למעלה מ-2.5% בדרישה, ולסטנפורד גם כן קרוב ל-6%, אם אני לא טועה, בירידה בכלל, שזה אוניברסיטאות שתמיד להיכנס לשם והופך אותך ל-future proof, מה שנקרא, אם אתה מגיע לשם, יש לך לכאורה מסלול קבוע, ואנחנו רואים יותר ויותר סימן שאלה, אוקיי? ומה שמשמעותי עבורם זה ניסיון בחיים. זאת אומרת, הלימודים הם אופציה, אבל אך ורק היא מביאה ערך, ואנחנו תכף נדבר על זה משום שבלאו הכי, הם יצטרכו כל הזמן לעשות training on the job before the job, כי כמות הידע, כמו שאנחנו יודעים, בעולם משתנה כל הזמן, ומה שנקרא, המידע של אתמול, אולי רלוונטי להיום, הוא לא רלוונטי למחר, זה דבר שהם מבינים אותו דרך אגב, משום שהם חיים בעולם הדאטה. אני רוצה להזכיר לנו, שלמעלה מ-90% מהדאטה, מה שנקרא, יצרנו אותה רק בשנתיים האחרונות. אז אנחנו בקפיצה אקספוננציאלית של מה שנקרא מידע, ומתוך זה ידע, והם הם מכירים את זה כי הם נולדו לתוך, הם דיג'יטל נייטיב, הם יודעים את הדבר הזה, ולכן סימן שאלה אם הלימודים יהיו רלוונטיים עדיין. אוקיי. והם שמים סימן שאלה בכלל, אני חושבת, על אוטוריטה במובן העמוק, כי האוטוריטה נשענת על הישגי העבר, והם מבינים אולי יותר טוב מהמבוגרים, שאנחנו הולכים לעולם שבו החוכמה של אתמול עלולה להיות מה שנקרא העול שלך, החסם שלך בפני הצלחה, בפני המחר. ולכן הם לא בהכרח מוכנים לקחת את זה איתם. הם לא מוכנים לקבל אוטוריטה כאוטוריטה, כי האוטוריטה שלך נשענת על הדבר שהיה אתמול. בוא נראה איך אתה בונה אוטוריטה שנשענת על דברים אחרים. זה יהיה האתגר של המנהלים. אני תכף ארחיב על זה. בכל מקרה, לגבי ההיבט הטכנולוגי, אני לא חושבת שאני צריכה להרחיב, כי אנחנו יודעים שטכנולוגים הם מחוברים כל הזמן. אני חושבת שכשסטיב ג'ובס דיבר על זה, בניגוד למה שבזמנו אנשים אמרו, מה שנקרא שאנשים רוצים שהטכנולוגיה תהיה מחוברת אליהם, והוא אמר לא, אנשים רוצים להיות מחוברים לטכנולוגיה, זאת אומרת, הם רוצים שהיא תהיה בתוכם, ולהזכירנו כשהוא עלה על הבמה והוא הציג את האייפון הראשון, כשהוא ירד, הוא אמר לצוות שלו, הוא אמר להם, זה המחשב הכי טוב שיצרנו. ואנשים שלו לא בכך הבינו מה הוא אמר. זאת אומרת, הוא הבין שזהו. אנחנו רוצים כאן מה שנקרא, יכולים עד מחר בוקר לדבר על רגעי סינגולריטי והליכות שלנו עם הטכנולוגיה, ולפחד שזה יקרה עוד עשרות שנים, זה כבר קורה. זה אנשים שכל הזמן מחוברים לסלולרים, הם לא רוצים לשלוח את הטלפון, הם כל הזמן מעודכנים, הם מסוגלים לנוע מאוד מאוד מהר בתוך העולמות הללו, והם כל הזמן מעוניינים בלמידה אינטראקטיבית. זאת אומרת, בכלל, הסיפור של מחוברות הוא מאוד מאוד משמעותי. הם רוצים, ואם מישהו חושב שהם לא רוצים מגע בלתי אמצעי, זה לא נכון, הם לא מתבלבלים, דווקא משום שהם חיים בעולם הדיגיטלי, הם יודעים שיש משמעות אדירה למפגש בין אישי. בסוף, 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 הם כן רוצים את המפגש הבין אישי, ושאף אחד, להערכתי, לא יקנה את הסיפורים שבעיניי הם לא נכונים, שהם רוצים לוותר על זה, שהם לא מעוניינים, שהם לא כך יודעים להתמודד עם מערכות יחסים. אני ממש לא, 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 לא מקבלת את ההנחות האלה. אני לא רואה לזה ולידציה במקומות שבהם אני מסתובבת. המדיה החברתית היא מבחינתם, חבר'ה, היא מבחינתם הפלטפורמה. אני רוצה להזכיר שבכל המחקרים שבודקים איתם, הם צריכים לסמוך מה שנקרא על העיתונות או על הטלוויזיה או על המערכות המסורתיות, הם לא מאמינים, כי כמו שאמרתי, הם חוששים מאוטוריטה שהיא אך ורק בפני עצמה נועדה, לא ברור את מי היא משרתת, הם הרבה יותר סומכים על אינפורמציה שהחברים שלהם מעבירים להם. הם חיים גם בעולם דיגיטלי הרבה יותר בתוחכם, שימו לב, זה אחת הדוגמאות למרג' בין העולם הדיגיטלי לבין העולם הפיזי, שעוד מעט יהיה, כמו שאתם רואים כאן על המשקפיים ששמתי למעלה,
שימו לב מה קורה לנו כאן. אוקיי? זה מההצגה מלפני שנה וחצי, שלמעשה יש לנו כאן מרג' בין דמויות שהן וירטואליות לבין דמויות שהן פיזיות. אני מקווה שאני קצת אתפנה, אני רוצה להכין לנו מצגת מאוד רחבה על עולם הגיימינג, כי אני חושבת שהוא מראה מקום מאוד מעניין לאן אנחנו הולכים, ולמה שנקרא לקשר שלנו עם הטכנולוגיה ולסיפור שלנו. סיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו על הטכנולוגיה, שהתחלנו על זה בהרצאה על הרובוטים, אבל שימו לב, אתם רואות, יש לנו כאן גם בני אדם, יש לנו גם מה שנקרא דמויות שהן מה שנקרא מצוירות, או לא חשוב, דיגיטליות. שימו לב, ושימו לב לשילוב. ואם אנחנו תוהים, האם הדור הזה ידע לדעת מה אמיתי ומה לא, אז אני אגיד שני דברים, אני חושבת שההגדרה של מה זה אמיתי תשתנה בשנים הקרובות, ומי שיבנה את ההגדרה הזאת ויבנה אותה לתוך החיים שלנו, אלה יהיו החבר'ה הצעירים. אז שימו לב, זה, אני ממליצה בכלל להסתכל על לעקוב, אני עוקבת אחרים על Legion, ואני ממליצה להסתכל ולראות מה הם עושים, כי תמיד זה נותן לנו מראה מקום לאן אנחנו הולכים בעתיד. אוקיי. עכשיו, אוקיי, זה ממשיך, זה בערך הכיוון הזה, רק שתבינו שמה שנקרא, שעוד דבר מאוד מעניין, זה מה קורה לנשים במקומות האלה, ואנחנו רואים את הנשים מקבלות מקום בקדמת הבמה, בתפקידים שבעבר, כמו שאתם רואים בצד ימין, היו מיועדים בעיקר לגיבורים גבריים, אוקיי? האישה תמיד הייתה בסיפורים, כמו שאנחנו זוכרים, מברונו בטלהיים, כן, מקסמן של אגדות, הנסיכה תמיד יושבת ומסתכלת מבעד לחלון, לא ולא. הסיפור הזה נגמר. אז זה ככה עניינת של... ואנחנו רואים שמה שנקרא, הם עובדים לגמרי שונה, כאשר המדיה החברתית, זה מבחינתם, זה יש מרג' מלא בין העולם הפיזי ובין העולם הדיגיטלי. זה לא או-או, אוקיי? זה גם, מה שנקרא, זה לא או-או, זה גם וגם, וזה אפילו מה שנקרא, זה משט, אוקיי? והיכולת שלהם לעבור בין העולמות, מפה לשם, משם לפה, היא מאוד מאוד מהירה, ואני יהיה מאוד מעניין להבין מה שנקרא לעשות את זה מחקר כרגע ברמת הנוירוסיינס, לראות את ההבדל בינם ובין הדורות הקודמים. אז זה ככה שקף שאני לא רוצה להתעכב עליו, אבל רק כדי שנבין את השונות שיש לנו, וכמו שאמרתי, הם הרבה פחות מעדיפים מה שנקרא מדיות אחרות, אלא את המדיה החברתית, כי הם יודעים שהם יקבלו את זה לפחות מה שנקרא, כשאנחנו מדברים על זה דרך, כשבוחנים את זה דרך המונח, the credibility of the source, שזה מונח שמתעסק, שבא מתיאוריות שעוסקות בתקשורת, זה בעצם בא ואומר, הם אומרים, האמינות של מי שמעביר לנו את האינפורמציה היא קריטית בינינו, ואנחנו מאמינים שמי שקרוב אלינו יעביר לנו את האינפורמציה, זאת אומרת, המדיה החברתית. וזה קריטי לדעתי לכל מי שמתעסק כרגע בתנועות חברתיות, ביצירת קשר עם קהלים וכן הלאה, זה כמובן צריך להבין. אבל בואו נדבר רגע על היבט נוסף שהוא ככה בעייתי ושקשור לסיפור הזה. אוקיי. מה הורג יצירתיות? אוקיי? המוח שלנו המופלא נועד לעשות, חשוב לדעת, חשיבה מאוד מאוד ארוכה. כשאנחנו, יש לנו מה שנקרא ליט, ויש לנו כרגע, לכולנו כבני אדם יש לנו מה שנקרא limited working memory. מה זה אומר limited working memory? אם אני יושבת כרגע מולכם ואני אומרת לכם רגע, ואנחנו בשיחה לא פורמלית, ואני אומרת לכם שאני רגע צמאה ואני צריכה ללכת למטבח, אוקיי? ואני מגיעה למטבח ואני לא זוכרת למה הגעתי. אז חבר'ה, במקרה הנוכחי, נכון שזה יכול להיות הגיל, אבל זה לא הגיל, אל תיבהלו, גם לא אצלכם. אלא מה שזה אומר, המוח שלנו רגיל לעבוד בתוך קונטקסט. אוקיי, ברגע, והוא נותן לעצמנו הנחיות מאוד מאוד ברורות, המוח מאוד מאוד יעיל, הוא לא מבזבז אנרגיה, בתוך הקונטקסט מה הדבר הנכון לעשות? עברתי קונטקסט, הגעתי, מה שנקרא, הגעתי למטבח, הקונטקסט השתנה, אני לא זוכרת מה קרה, אני הולכת שני צעדים קדימה, אחורה, אני נזכרת ואני חוזרת, אוקיי? מה שנקרא, המוח מכוון למטלות בקונטקסט מאוד מאוד ספציפי. משתנה הקונטקסט, אנחנו מה שנקרא משתנת המטלה. עכשיו, מה שקורה, זה היה תיאור של דוגמה פיזית. עכשיו, מה קורה כאשר למעשה אני עוברת קונטקסט באופן דיגיטלי? המוח שלנו מבין באותו אופן. הוא מוחק את המטלות. עכשיו, מה קורה לנו, ובמיוחד לדור בני הזה, אנחנו בעיקרון
כל הפסקה שלנו חשוב לדעת, שאנחנו למשל קוראים ופתאום יש לנו מייל, ואנחנו קופצים לראות אותו. או אנחנו רגע אחד מסתכלים על הסלולרי לראות מה קורה שם, או אנחנו מסתכלים, קוראים בדיוק משהו בסלולרי, אבל קופצת לנו הודעה או ניגשים אליה. כל הפסקה כזאת עולה לנו בין 3 שניות ל-30 דקות. ומה שזה אומר, רק כדי לסבר את האוזן, זה שאנחנו עושים את הדבר הזה בממוצע 2,600 פעמים ביום. כולנו. והדור הזה במיוחד. אוקיי? ומה שזה אומר, שבעצם המסכים, אוקיי, הורגים את היכולת שלנו לחשוב. ומשום שזה דור שפחות קורא ספרים, אוקיי? כי ספרים זה אין מה לעשות, זה אין גירויים. אתה קורא את הספר, אתה תקוע בתוך הספר. פחות ככה אני גדלתי, ככה אני. למעשה זה הורג לנו את היכולת הקלאסית שלנו לחשוב. אנחנו מפריעים למוח לעשות את הפעולה. ומה שאומר לנו למעשה, אם אנחנו מסתכלים על איינשטיין, אוקיי? רוצה להזכיר לנו שאיינשטיין היה אחד החולמים, חולמים בהקיץ הגדולים ביותר, זה שלמעשה אתה צריך בשביל יצירתיות, אתה צריך זמן. ואם אתה אין לך את הזמן, אתה כנראה תהיה פחות יצירתי, וזאת נקודה שאנחנו צריכים לעזור לחבר הצעירים שלנו להתמודד איתה. אוקיי, אני רוצה להתקדם. עוד נקודה שאני רוצה לדבר עליה, יש מי שחושב שבני דור הזד דומים לבני דור המילניום. זה לא נכון. הם שונים מהם כמעט בכל היבט אפשרי, ואני לא רוצה להגיד, כמובן, לא, אין לי שום כוונות להגיד אפילו מילה רעה אחת על בני המילניום, כי יש להם מאפיינים נהדרים בפני עצמם, אבל אני חושבת שכשמסתכלים בראייה יותר רחבה ושואלים את השאלה לא אם בני דור הזה דומים לבני המילניום, אלא שאלה יותר רחבה שמשמעותה היא למי, לאיזה דורות בני המילניום, בני דור הזה דומים, אני חושבת שהם דומים במיוחד לבני הדור השקט, שהיה חרוץ, פטריוטי, נאמן, זה סבא וסבתא שלכם ושלי, או סבא רבא של מי שיש כאן אנשים יותר צעירים, שימו לב. ולכן אותי באופן אישי הם מאוד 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 מרגשים, אוקיי? זה דור שיש לו תוכנית מגירה. לשמחתי בארץ אנחנו מתחילים מה שנקרא עם תחושה טובה בכל מה שקשור ל-well-being שלהם, עם אושר. בתחושת שהיא נובע כנראה מתחושת השייכות. ישראל היא כמובן מדינה מאוד מאוד משפחתית, אחד המקומות היחידים בעולם, דרך אגב, שמסתכלים על בוחנים אותנו דרך שני ממדים, אחד זה מה שנקרא משפחתיות, ומצד שני מה שנקרא התפתחות אישית וכן הלאה, בפרט של נשים, זה המקום היחיד כמעט בעולם שבו אנחנו עושים מאמץ להחזיק את שני הערכים בו זמנית, זאת אומרת המשפחתיות, ובכל זאת את הביטוי העצמי, וכמובן זה נושא לשיחה אחרת על נשים ושחיקה של נשים, אבל מה שחשוב לדעת זה שהדברים האלה, אני חושבת, הופכים אותם, המאפיינים הבסיסיים הללו שלהם, כל מה שדיברנו עליהם, זאת אומרת, המכוונות החברתית, המכוונות לעשות שינוי, הציפייה שאף אחד לא יעשה את זה בשבילם, המשפחתיות, המחוברות, הענייניות, הגראונדד שלהם, העובדה שהם מאוד ממוקדים, העובדה שאושר כשלעצמו פחות מעניין אותם, שהם רוצים עצמאות, שהם יזמים בהגדרה, שאין להם כבוד לאוטוריטה באשר הוא, או חשש מאוטוריטה, אלא מה שנקרא, צריך לבנות את הנכונות שלהם לקבל מישהו כמנהיג שלהם. אני חושבת שזה מופלא לדור הזה, וזה עבורנו נפלא, כי זה מה שאנחנו צריכים לתקופה שאנחנו כרגע נכנסים אליה. אנחנו בתקופה של שינוי ממעלה שנייה. שינוי ממעלה שנייה, ממליצה על וויצק, ספר שנקרא שינוי, המשמעות העמוקה של שינוי ממעלה שנייה, זה שלא כללי המשחק משתנים, אלא המגרש אשר עליו אנחנו משחקים, אוקיי? ולמה זה קורה? אז יש לנו כרגע, כמובן, כמה משברים שאנחנו צריכים להתמודד איתם, אני לא צריכה לספר לנו, אנחנו חיים, רואים אותם, אנחנו חווים אותם, ואני חושבת שעבור העולם כולו, אבל בטח עבור הדור הזה, שמה שנקרא חווה את המפץ הגדול בעוצמה הגדולה ביותר,
הקורונה גם הייתה האקסלרייטר של החשיבה, ומצד שני, enabling space. זאת אומרת, היא הייתה, הקורונה, מה שאנחנו כבר יודעים, היא זרזית. אנחנו יודעים שאם אנחנו מסתכלים על דרך הפריזמה העסקית או הטכנולוגית, אנחנו יודעים שתהליכים שהיו צריכים לקחת עשור, התקצרו בארבע שנים אם לא יותר, ולכולנו היו, מה שנקרא, מספר חודשים, שיכולנו לשבת ולחשוב ולהרהר, ולהבין, ולסרטט מפת דרכים חדשה, ולעשות בחירות חדשות, אוקיי? ואני חושבת שמה שמשמעותי, ובמיוחד לגבי הדור הזה, זה ההבנה, מה שנקרא, שיש הבנה שלמעשה במישור החיצוני, מה שנקרא, אין תעסוקה מלאה אמיתית, אין כרגע רשת ביטחון נאותה, אין שכר הוגן לעבודות הביניים, אין הכנה למקרה חירום. העבודות החיוניות הן אלה התשתיתיות, אם מישהו לא זכר, אם מישהו שכח מה זה העובדים החיוניים, אז אני רוצה להזכיר את האחיות, את הרופאים, את מנקי הרחובות, את השליחים וכן הלאה. ממשלות הן לא הבעיה, הן צריכות להיות חלק מהפתרון. הגירה היא הכרחית כשאין לך אוכל בבית או יכולת לחיות חיים טובים, אז אם אנחנו רוצים לפתור את ההגירה, דרך אגב, אולי אנחנו צריכים לדאוג שלאנשים יהיה טוב בבית, הם לא יצטרכו אולי לחפש פתרונות אחרים, ולקחת ולשלם מחירים מאוד כבדים בדרך אל משהו שנראה להם יותר טוב. אל הגלובליזציה יש מחירים, בבקשה ראינו מה שקרה עם התלות שלנו בסין, כהב המרכזי שלנו, ושהצמיחה לא מחייבת ערש של הסביבה. ושהתקווה אינה הכרחית. והם חייבים שתהיה להם תקווה, כי עומד להם, יש להם הרבה על השולחן כרגע. ואני חושבת שמה שאנחנו נראה אצלם, יותר מאשר, אני דיברתי על זה לא מעט, אבל חשוב לי בכל זאת לציין את זה, כי זה בעיניי קריטי עבור הדור הבא. כי כרגע נולדות, בזכות המרחב המאפשר, ואני יודעת שיש הרבה אנשים שחושבים שהקורונה היא אירוע שלילי, אני חושבת שהיא אירוע חיובי, במובן הזה שאנחנו היינו במסלול מאוד מאוד לא נכון מבחינה חברתית. אנחנו לא יכולים להמשיך לחיות עם פערים חברתיים כל כך גדולים, אנחנו לא יכולים לחיות עם דמוניזציה של המידע, אנחנו לא יכולים לחיות בסיטואציה שבה מי שבונה את הטכנולוגיה מסתכל אך ורק לטווח קצר ואך ורק על מה שנקרא רווחים כלכליים לטובת בעלי המניות ולא מעבר לכך, ואני חושבת שנולדות התובנות הקולקטיביות הללו, ואני חושבת שמה שכרגע משמעותי בהקשר הזה, זה שאלה תובנות שמחלחלות עמוק לתוך הנשמה של בני דור הזה. ואני רוצה עוד פעם לחדד מה ההבדל בין הבנה לבין תובנה. הבנה זה משהו שהוא לוגי, אני מבין אותו בראש. תובנה זה משהו הרבה יותר עמוק. אני חושבת שיש מקומות שקוראים לזה חוכמת הלב, אוקיי? ואז זה הופך למצפן הפנימי שלנו. וכאשר נולדות תובנות קולקטיביות חדשות, והמקרה הנוכחי אנחנו מדברים על תובנות קולקטיביות גלובליות חדשות, ואלה שאני מאמינה שהן הכי משמעותיות, מתחיל להיוודל תת מודע קולקטיבי חדש. ותת מודע קולקטיבי חדש זה הקטליזטור ההכרחי כדי לייצר תרבות חדשה. בני דור הזד, שהתובנות האלה מחלחלות עמוק ביותר לתוך המהות שלהם, ויש להם כרגע כ-100 שנים נוספות לפניהם, כן, כי זה דור שיחיה כנראה עד גיל 120 וצפונה מכך, הם יתחילו לבנות תרבות חדשה. עכשיו, אנחנו לא רואים את זה עדיין. תרבות חדשה כרגע היא במקרה הטוב, מה שנקרא התובנות האלה, הם כרגע המצע הראשוני שעליו, מה שנקרא, הזרעים מתחילים, מה שנקרא, להישתל ולהיטמע. אנחנו נתחיל לראות ניצנים בעוד שנתיים, שלוש, ובעוד עשור שנסתכל, אוקיי, אנחנו נגיד רגע, אנחנו שונים איפה שהיינו לפני עשור. ומי שיוביל את התהליך הזה, אל תתבלבלו, זה בני דור הזד, שיודעים שאין להם מה לחכות לנו, והם יודעים שגם אם אנחנו רוצים, אנחנו שבועים בקונספציות, והם יודעים שגם אם אנחנו רוצים, אנחנו מה שנקרא, עדיין מחויבים למערכות ולתפיסות מיושנות, והם מבינים שהם צריכים לעשות את השינוי. ולכן אנחנו נראה אותם בונים תרבות חדשה לחלוטין, עם ערכים, עם גיבורים, עם סמלים, בעצם זה שהם כרגע כבר באים ואומרים לנו, להיות עשיר זה לא דבר כל כך משמעותי, אוקיי? ולדאוג שלכל הילדים יהיה חינוך, ושנמצא פתרונות שמה שנקרא לקונפליקטים שלא מערבים מה שנקרא שפיכות דמים, אוקיי?
יש הזדמנות אדירה, וקרלוטה פרז מדבר על התקופה הזאת שיכולה להיות מגבילה במשמעות שלה, היא מסתכלת על זה אומנם דרך פריזמה ושל טכנולוגיה, אבל היא מדברת על זה, ומהפכה כלכלית, אבל היא מדברת על זה, שמה שיכול לקרות כרגע, ואין ספיבים, זה מגביל לתקופת הרנסנס. ואני רוצה להזכיר שקרלוטה פרז באה ואומרת לנו, שטכנולוגיה אף פעם לא גורמת להגיע, היא לא כוח מספק כדי להגיע לגולדן אייג' אלא החברה. ומה זה החברה? החברה זה אנחנו, אוקיי? אז היא מדברת יותר ברמה השלטונית, אבל מי בוחר את השלטון? מי בונה אותו? ואנחנו רואים ואנחנו נראה יותר ויותר, אנשים צעירים נכנסים לפוליטיקה, ומדברת על זה אידי ויינר, היא אומרת מה זה פוליטיק, היא אומרת פוליטיקס, פוליטיקס היא אומרת במילה, זה פולי זה מה שנקרא, זה מה שנקרא, מה שמציק לך, אבל היא אומרת, והיא מדברת על זה לא מעט, שאנחנו נראה יותר ויותר אנשים אומרים, צעירים אומרים, לא, אני רוצה לעשות אחרת, ויכול להיות שמה שאנחנו נראה, בניגוד לדעה הרווחת, שכרגע אנחנו אומרים פוליטיקה, זה נושא מאוס, אנחנו לא רוצים להיות שם, אנחנו לא בוחרים להיות שם, אנשים מאוד מאוד טובים מהעולם העסקי, הוא אומר, לא רוצה להיכנס לזה שם, יכול להיות שאנחנו נראה גם את השפה הזאת משתנה. יכול להיות שאנחנו נראה מספיק אנשים שבאים ואומרים, יש דרך אחרת לעשות גם את הדבר הזה. אני רוצה עכשיו לדבר קצת על עולם העבודה. תראו, הם חבר'ה שיחיו עד גיל 120 ומעלה, והם יחיו בתקופה שבה, כמו שדיברנו, יש אקסלרציה של המידע, ובזכות זה גם הידע, ואחר כך כמובן החוכמה. ומה שזה אומר זה שהמודל הקלאסי של לימודים, עבודה, פנסיה, הולך להיעלם. למה? לימודים ייעלמו, כי אתה צריך ללמוד כל הזמן, כי הידע משתנה, זה ידע, ידע שמתחלף, זה לא ידע תוספתי הרבה פעמים. אז אתה צריך לוותר על הידע, אז אתה כל הזמן צריך ללמוד. אוקיי? משום שאני הולך לעבוד 60 או 70 או 80 שנה, אני יכול להרשות לעצמי לעשות מה שנקרא את זה אחרת, אני יכול לעבוד בכמה דברים, מה שנקרא, אני יכול להאריך את התקופות של בין לבין, עד עכשיו, כי מישהו יושב בבית חצי שנה, או בין מקומות עבודה, אז בחודש הראשון זה יופי, ואחר כך אני אומר, הוא עוד יושב בבית, זה הולך להשתנות המובן הזה, אנחנו גם יהיה לנו צפה חדשה לדברים הללו, אוקיי? הם יעבדו במספר מקצועות בו זמנית, הם לא ייתנו מה שנקרא לחלומות להישאר בארון, הם יוכלו לעבוד בשישה, שבעה, שמונה מקצועות, וזה מה שיהיה להפלטח, להישאר אך ורק עם מקצוע אחד. זה יהיה מאוד בעייתי, אנחנו נראה אותם עושים סייקלים שלמים, ובתחומים מאוד מגוונים, ואנחנו נראה אינטגרציה של יכולות, ומשום שהם הרבה פחות מכוונים לעני, אני, אני ולאגו, ועבודה שיתופית היא הרבה יותר משמעותית עבורם יותר ויותר, אנחנו נראה שגם זה יאפשר אקסלרציה, וגם מה שנקרא של פתרונות, ושל זיהוי הזדמנויות סמויות, ומעבר לזה של הנאה, ואני מה שנקרא קוראת לזה כבר לא עולם העבודה, אלא עולם העשייה, אבל זה לא הזמן להרחיב. הדבר המעניין זה, אחריות גוברת כלפי המבוגרים. משום תזכרו שהשנה שעברה, 2019, סליחה, לפני שנה, זו הייתה השנה הראשונה שהיו לנו יותר אנשים מעל גיל 65 בעולם, מאשר ילדים מתחת לגיל 16, נדמה לי, אם אני לא טועה, אוקיי? והם יודעים את זה. ומשום שהם משפחתיים, הם רוצים לדאוג להורים שלהם, וכמובן יש להם גם סבים וסבתות. הם רוצים לדאוג להם, הם לא מתנערים. ומה שעוד מעניין זה שהם הולכים לפגוש את מי שמקביל לסבא וסבתא ולאבא ואימא שלהם במקום העבודה. זאת אומרת, הם יהיו בני 25 ו-30, ומי יהיה לידם מישהו שהוא בן 80, או המנהל שלהם, או השותף שלהם לעשייה, או מישהו אפילו שהם אחראים עליו. ומשום שהם באים עם בסיס הרבה יותר חזק מהדורות הקודמים של אמפתיה וחמלה. אני רוצה לרגע אחד, אני לא יודעת איך לתרגם את זה, זה מאנגלית, זה באנגלית זה הרבה יותר טוב, אבל המטרה היא מה שנקרא בעצם אמפתי וקומפשן, אמפתי זה בעצם היכולת שלי למה שנקרא להבין את הזולת, להיות אמפתי, לחוש כלפיו חמלה, אבל המובן, אבל אחר כך איך אני מתרגם את זה, וקומפשן זה איך אני מתרגם את זה לעשייה, וזה דור שיהיה מאוד מאוד מאופיין בשני הממדים הללו. אז אני שמחה שכשאני אהיה בת 100 ואני אעבוד, ומי שינהל אותי יהיה בן 30, הוא יהיה כזה שמסוגל להבין. אחד הדברים דרך אגב שכנראה יכול להיות שהם יעשו, זה שכשהם ייכנסו לתפקידים, הם ישימו משקפי VR, או ישימו על עצמם סקלטון, כדי להבין איך העובדים שלהם, בני ה-80 ובני ה-90 מרגישים. תארו לעצמכם. אני באה למקום עבודה, אני מתראיינת, ושואלים אותי בת כמה אני, ואני אומרת, אני בת 106,
אז אין בעיה, אז המנהל הצעיר שלי לוקח ואומר, אוקיי, את נולד בשנה הזאת והזאת, מצוין, ושם על עצמו משקפי VR, ומרגיש איך זה להיות עם הגוף שלי כשאני בת 106, לא משנה שאני כנראה מקווה להרגיש לגמרי אחרת, כשאני בת 106 עם מה שאנחנו חושבים כרגע, אבל זה סיפור נפרד. אוקיי, אבל לפחות הוא יוכל לראות עם מה גדלתי, באיזה תרבות גדלתי, הוא יוכל לסייר ברחובות, הוא יוכל להסתכל על איך אני גדלתי על הטלפון, זה יהיה, הוא יראה איך את הטלפון שאני גדלתי, ואיך נראה הבית שגדלתי בו, במובן של השוני מן המקום שממנו הוא בא. אוקיי? אז אנחנו דיברנו מספיק על ההתפתחות הטכנולוגית, אז אני רק רוצה להזכיר שזה דור שיחיה, ובטח בעשור הקרוב, בסיטואציה שבה כמות השינויים שהוא יחווה, תהיה דומה בהיקפה למה שחווינו במאה השנים האחרונות, רק בעשור הקרוב, ומעבר לזה, במאה השנים הקרובות, במאה השנים הקרובות, הם יצטרכו להתמודד עם שינויים ברמה של קרוב ל-22 אלף השנה האחרונות. זאת אומרת, זה דור שצריך להיות מאוד מאוד גמיש. כולם מדברים על הג'יליות, אבל הם לא השתמשו במונחים האלה. אתם יודעים, זה מונחים שתמיד, אני מרגישה שזה תמיד מונחים שאנחנו בונים לשפת המעבר, ואחר כך מה שנקרא, אנחנו כבר מוותרים עליהם, כי מה שנקרא, הם כבר אימבדת בתוך החיים שלנו. אז עוד קצת לגבי עולם העבודה, אני רוצה לציין, שבעצם אנחנו מדברים על אוכלוסייה שתהיה מה שנקרא 24% מכוח העבודה הגלובלי, עם ההיקף הגדול ביותר, ובעצם הגורל של כולנו הוא בידיים שלהם. אוקיי? ומה שחשוב לקחת בחשבון, שהם מאוד מאוד חרוצים, הם עובדים כל הזמן, אין להם בעיה, משום שהם עובדים דרך הסלולרי או הלפטופ, הם עובדים בכל מקום, ולכן לא צריך לשאול, מה שנקרא, אם הם עושים את המטלות שלהם, הם משום שהם מאוד מאוד מחויבים, הם נעים מאוד מהר, הם שיתופיים, הם גמישים מאוד, ובפגישור, הם מבחינתם, מהירות היא לא, היא נורמה ולא קושי. אוקיי, חשוב לדעת את זה. והקבוצה היא מבחינתם בפירוש מקור לכוח, כי הם חווים כל הזמן, מה שנקרא, אחריות קולקטיבית. חבר'ה, הם בפירוש אבל במקום העבודה שלהם, הם מצפים להרבה הערכה, ליחס שוויוני, לשקיפות, להתאמה אישית למה שהם רוצים, למידה מתמשכת, קידום מהיר, כן? משום שהם רגילים לדברים מהירים, הם לא מבינים למה לא, אוקיי? מדובר כאן ממש בתפיסה של שוויוניות מול הארגון, ומבחינתם ותק הוא לא דבר שמקדם. מעבר לכך, אם יש משהו שמרתק אותם ואנחנו לא ניתן להם ולא נמצא להם בתוך הארגון את האופציה ללמוד אותו, הם יוותרו גם על המשכורת מאוד מאוד גבוה וילכו ללמוד להם, כי יש להם פשן, ולהזכירים, אופק הראייה שלהם הוא שונה. המונח של זמן הוא שונה אצלם. הוא לא מדוד כל כך כמו אצלנו. הם לא חושבים שיש להם 20 או 30 שנה לקריירה, יש להם 60 ו-70 שנה. הם הרבה יותר פתוחים בגלל זה לעצמאות, אוקיי? ומאוד מאוד משמעותי עבורם שיהיה דיאלוג. אם אין דיאלוג, לא מעניין אותם, אוקיי? ובמידה רבה הם רוצים שמקום העבודה יהיה שיקוף של האני העצמי שלהם. זאת אומרת, הם רוצים ראייה של 360 מעלות, משום שהם רגילים שהבית, מה שנקרא, יהיה, משום שהם חושבים שמקום העבודה, הדגם שהוא מסתכלים עליו זה הבית, ואיך נוהגים לי בבית, בעצם, הם בעצם רוצים שזה יתאים באותו, לאותו סטנדרט, זאת אומרת שיהיה אוכל כל הזמן, כי אוכל זה דבר מאוד מאוד חשוב, בפירוש אירוע מבחינתם, הם רוצים מקומות שמאפשרים להם שיתופיות ויצירתיות, זה לא משנה אם זה חדר האוכל או פינת הקפה וכן הלאה, הם רוצים מבחינתם, אין כזה דבר לוותר על החיים, אוקיי? הם לא חושבים שהערך שלהם, יש משהו מאוד מעניין בדור הזה, הם לא חושבים שהערך שלהם, של מי הם כבני אדם, נמדד בהישגים שלהם. ויש כאן נקודה מאוד מעניינת, אנחנו צריכים להרחיב ולדבר על זה, תכף אני אדבר על זה בהקשר של המנטורים שאנחנו צריכים, אבל הם בפירוש מצפים שמה שנקרא, יאפשרו להם מה שנקרא, עבדתי נורא קשה שאני אסע לחופשה מאוד מאוד ארוכה, מה שנקרא שיהיה לי דגמול הזה, הם לא מבינים משום שהם עובדים מכל מקום למה צריך להגיע למשרד, וכמה שיותר ימי חופש זה דבר שמשמעותי, והכרה פומבית היא דבר מאוד משמעותי עבורם, כי הם חלק מקבוצה, אוקיי? אז, והם כבר יודעים שהם יצטרכו יותר יכולות מאשר כישורים. זאת אומרת, הם יצטרכו לפתח את הכישור, את היכולות האלה, יותר מאשר למשל לדעת עוד תוכנה. זה מאוד מאוד מעניין, כשמדברים איתם, אנחנו רואים שהם יודעים את זה. ועכשיו אני רוצה להגיד משהו מאוד מעניין עבורנו המבוגרים יותר. תראו, משום שהם באים עם עולם ערכים ששם את המשפחה במרכז, ומשום שהם רואים את ההורים שלהם כמקור מרכזי ללמידה על העולם ועל עצמם,
הם גם רוצים, הם גם מבקשים, והם גם מעריכים מנטורינג, דרך אגב. אם אנחנו עושים להם מנטורינג, דרך אגב, הם מוכנים לעשות מה שנקרא reverse mentoring, ולהדריך אותנו בדברים שאנחנו לא יודעים, שמבחינתם זה הדרך שלהם עוד פעם לשמור על שוויוניות. אז הדבר נורא נורא משמעותי, זאת אומרת, יש לנו את המנטורינג ויש לנו את ה-reverse mentoring, ואני רוצה עכשיו לתת כמה נקודות שבעיניי הן מאוד קריטיות. אוקיי. אז הדבר הראשון זה בעצם אנחנו צריכים לעזור להם להיכנס למיינדסט של becoming, שמובילה את זה כמובן קרול דווק המופלאה, והיא מלמדת אותנו למעשה שיש לנו כרגע שני סוגים של מיינדסט, הפיקס מיינדסט והגרוות מיינדסט, שכמובן הפיקס מיינדסט זה פיקס מיינדסט שבא ואומר מה שהיה הוא שיהיה, אני לא טוב בזה, אז אני אף פעם לא יהיה טוב בזה, אני לא צריך להתמודד עם זה, אני לא צריך, לעומת גרוות מיינדסט שבא ואומר אוקיי, אני כרגע על ה-learning curve, אני בתהליך למידה, ואני כרגע צריך להמשיך וללמוד, ואני אתקדם. זה דור שבי דפינישן הוא הרבה יותר מכוון לגרוות מיינדסט, אבל עדיין צריך לחזק את זה. כי כמו כולנו, אנחנו צריכים להתנסות. וכאן צריך לחבר את זה כמובן לברנה בראון. כי אתה יכול להיות בגרוות מיינדסט, ולהיות על ה-learning curve, אם אתה מסוגל להרשות לעצמך להיות פגיע. אוקיי? ואני חושבת שהסיפור של פגיעות, והמשמעות העמוקה של פגיעות, אני, כמו שברנה בראון מלמדת אותנו, ואני חושבת ש... זה פנטסטי, זה היכולת להופיע מה שנקרא, to show up, בלי לדעת מה תהיינה התוצאות. ואני חושבת שאנחנו צריכים בארגונים שלנו לבנות להם את הסביבה שתומכת בזה, כי כמות האתגרים שהם צריכים להתמודד איתה היא אדירה, כי הם נמצאים בעולם שנמצא בשינוי אקספוננציאלי, עם אתגרים גלובליים מאוד כבדים, ומשום שהם כרגע יצטרכו גם להיות אחראים עלינו, כי אנחנו הולכים מה שנקרא במתבגרים, ואנחנו מעבירים להם כרגע את השרביט. מה שהיא באה ואומרת לנו, שאנחנו צריכים לעזור להם גם, למרות שיש להם את זה, להיות מסוגלים לקום אחרי שהם נופלים. עכשיו, זה נושא קריטי, מדבר על זה גם הרבה מאוד אסטרו-טיילר שאני ממליצה לעקוב אחריו, אני לא ארחיב כרגע יותר מדי בגלל מגבלת הזמן, אבל אסטרו-טיילר שהוא מוביל את גוגל אקס, וכששואלים אותו מה הוא עושה, הוא דבר שאני אומר שהוא קפטן והוא לא מנהל, ומה שנקרא, וכששואלים אותו מה התפקיד שלו מעבר לטייטל, הוא אומר אני בונה תרבות. והוא מדבר, והוא בונה תרבות שמאפשרת מעשה אימות של הכישלון. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם שהתחלתי קצת ללמוד את המילה, קצת למדתי, ואני כבר לא עושה את אחת המורות שלי, דיברה על זה שפיילר, דרך אגב, זה מונח משפטי בריטי, אנגלי, שבעצם דיבר על אנשים שהגיעו, מה שנקרא, לפשיטת רגל, וזהו, אין להם יותר יכולת להתמודד, ולכן לא פלא שכל כך קשה לנו עם המילה פיילר, ויותר מזה, כשדברים שאנחנו מתייגים אותם כפיילר, יש לנו מערכות של נורוסיינס שמראות שזה ממש עושה לנו, מה שנקרא, יש נקודות שחורות בכל מיני מערכות נוירולוגיות, אבל בעצם אם אנחנו משנים את המילה פיילר, ואנחנו הופכים את זה, מה שנקרא, ל-first attempt in learning, אוקיי? ואנחנו מסתכלים על מה מלמדת אותנו למעשה הספרות המקצועית, כן? זה אחד המחקרים המעניינים שנעשו בעניין הזה, שבדקו כמות אדירה, כן? תראו של... אתם רואים כאן מצד ימין של גרנטים ושל ונצ'ר קפיטלס, 46 שנה של זה, ובלי סוף לצערי התקפות טרור, ומה שאנחנו רואים זה שלמידה, שנקרא שכישלון ולמידה ממנו, זה חלק הכרחי בשביל כל מי שמצליח. והשאלה היא כמה זמן אתה מרשה לעצמך להתנסות, מה שנקרא, איך אתה מגיב לכך, אוקיי? ולאן זה מכוון אותך, ומה שאנחנו לומדים זה שכל אתה באמת משקיע למידה אחרי שאתה נופל, ואחר כך, מה שנקרא, אתה הולך לעוד ניסוי, אוקיי? אז ה-short term, זאת אומרת שזה יהיה short time, שיהיה sequence מאוד מאוד קטן בין הרגע שהתחלנו ונכשלנו, ואנחנו עושים עוד ניסיון, הוא מאוד מאוד קריטי, זה הדבר שאנחנו צריכים ללמד אותם בתור המנטורים שלהם. אנחנו צריכים לעזור להם לצאת מאזור הנוחות, אוקיי? כי אנחנו זקוקים שהם כולם יגיעו לאזור הצמיחה, כולנו. אוקיי? הם הולכים להיות הקבוצה שהולכת לפני המחנה. אנחנו צריכים ללמד אותם. ללמוד, ללמוד, ללמוד. אוקיי?
ואנחנו צריכים, עוד פעם, בגלל הזמן אני לא אעמיק כרגע יותר מדי, אבל אנחנו צריכים לבנות מסלול התקדמות מאוד ברור, הרבה הרבה תחנות קטנות בדרך, אנחנו צריכים לחגוג איתם כל הצלחה, להתעסק בכישלון וללמוד מכישלון, ולהיות מאוד ישירים. הם מעריכים אותנטיות, הם מאוד רגישים לזיוף אפרופו, דווקא משום שהם גדלו בתקופה של פייק ניוז, והרבה מאוד שוויוניות, אינטימיות, שבירת דלתות, שמירת גבולות. זאת אומרת, הם רוצים להרגיש, אני רוצה להזכיר לנו עוד פעם, שנקודת המוצא שלהם והקונטקסט שממנו הם באים, הוא שהבית הוא המקום הבטוח, ולמעשה הם רוצים איזשהו expansion במובן הזה, כי הם רוצים לגדול ולהתפתח. הם לא באים למקום העבודה בשביל להתפרנס מלבד. בואו לא נתבלבל. זה לא הדור הזה. זה לא הדור הזה. אוקיי? אנחנו צריכים לעזור להם ללמוד, אבל אנחנו צריכים לעשות את זה. את תזכרו, לא הביישן לומד ולא הקפדן מלמד, ולמד לילד לפי, לנער לפי דרכו, מאוד משמעותי עבור הקבוצה הזאת. אז לסיום, אני פשוט רוצה לעמוד בלוח הזמנים, כשמרי אוליבר שואלת אותנו, מה אתה מתכנן לעשות בחיים הייחודיים, הפראים והעיקרים שלך? אני חושבת שהתפקיד שלנו זה להבין שיש לנו לפנינו דור יוצא דופן, עם יכולות יוצא דופן, ושאנחנו צריכים לעזור לו למצות את הפוטנציאל שלו בשבילנו, בשבילם, בשבילנו, בשביל כדור הארץ שלנו, בשביל כל מה שאנחנו עוד לא רואים שעתיד לקרות גם בעשור הקרוב והרבה מעבר לכך. אז אם אומר לנו, אני כבר לא זוכרת מי זה היה, זה לא היה טיק נקהן, אבל מישהו אחר שבא ואומר מה הדבר, אולי זה היה לינקולן, תתנצו לי שאני לא זוכרת, תסלחו לי שאני לא זוכרת, שאומר מה הדבר שאתה הכי יכול לעשות למען העתיד, זה לתת את המקסימום בהווה. אז אם אתם שואלים אותי, המטלה הכי משמעותית שכולנו צריכים כרגע, זה לתמוך בילדים שלנו, לאפשר להם לגדול ולפרוח, ובכל הכלים שאנחנו היינו רוצים שיעמדו לרשותנו, בכל הדרכים שאנחנו רוצים, היינו רוצים שלנו יתנו מנטורים, ואני באופן אישי מצדיעה להם בליבי. זהו, אני מקווה שהימים הקרובים יהיו לא קשים מדי לכולנו, כי כולנו הולכים עם זיכרון של מישהו שכבר לא נמצא כרגע איתנו בגלל המאפיינים של המדינה והמקום והמרחב שאנחנו חיים בו, ואני מקווה שבני דור הזה יעשו בחירות מושכלות שיאפשרו פתרונות יותר, פחות יקרים רגשית לכולנו במובנים הללו. אז הרבה תודה, סוף שבוע נינוח, רגוע, אני מתנצל שהייתי כל כך אמוציונלית בהתחלה, זה שבוע קשה, ותודה רבה, תנסו להיות השבוע רכים כמה שיותר עם עצמכם, זה שבוע שלוקח אותנו קדימה ואחורה בזמן, ומאתגר מה שנקרא, מאמת אותנו עם לא מעט דברים, אז לאט לאט, בזהירות, ברוך. תודה רבה שהייתם איתי. ביי.